When I Left the Room, משהו מאוד מייצג מבחינתי באלבום, השיר, בטעם שלי השיר הכי יפה באלבום. וגם פה וגם באלבום יש נורא דגש על איך שדן אורבך במקור או רות בקאבר שרים את זה. כאילו ההגייה של המילים זה כמעט כלי נגינה כזה בעיבוד. אני חושב שהדבר היחידי שנשמר בעיבוד לשיר הזה זה האסנס שלו. במקור זה נורא גיטרות כזה ודיסטורשן, איזה אווירה רוק'נ'רולית מחוספסת, וכרגע זה בדיוק מה שזה, רק בלי רוק'נ'רול, בלי חספוס ובלי גיטרות. ובלי גבר ששר. He used to make me feel like I could do no wrong. I sang a happy tune. His name was in my song. But now his eyes foretell only impending doom. And I just gotta know what he said when I left the room. יש משהו בזה שכל כך ברור לי שהדבר שנותן את הביצוע שאני עושה, מבחינתי אני אפילו לא מנסה לראות את הדברים על אותה סקאלה. הם כאילו, אלה חללים שונים, ולכן אני לא מרגישה לא את החשש ולא את היומרה גם. אני עושה את זה כמו לקחת מתנה בשביל עצמי, כי אני יכולה, כי זה מותר, כי אף אחד לא אומר שזה אסור לי. ואני לא מתיימרת שזה יהיה מדהים, חזק, טוב, כמו המקור, כמו משהו שמישהו אחר עשה, אני פשוט עושה את זה כי אני יכולה. משהו בחום שאת נותנת לשירים, גם אם שלך, גם של מישהו אחר, זה הדבר העיקרי שמנחס אותם אלייך. וזה מה שאני כאילו ראיתי כל הזמן, שזאת צריכה להיות המתנה העיקרית שאנחנו צריכים לתת לשירים. She feels like a stranger has come in the night and stolen her life and left her with this. Boughs break on ebony toothache. She's just a flask trapped inside a foam. Feathers זה שיר של מן. זה מהשירים שממש נכנסו במיוחד לאלבום. זה אמנם לא שיר שנסחב איתך דרך ארוכה, כמו חלק מהשירים, אבל הוא מתאר משהו שהיה אצלך. משהו באמת באסנס של השיר הזה מבטא תהום ללא קץ בעצם. She feels like a stranger has come and stolen her life and left her with this. Boughs break on ebony toothache. She's just a flask trapped inside a foam. I know you need to find what you thought you left behind in a past life. I won't question why the only light that you have you gave away. להיזכר שאני חשבתי שככה יהיה כל האלבום, שזה אומר הרבה דברים, זה אומר משהו לגבי האבסטרקטיות שחשבתי שתהיה, ואיזה באמת גלומיות כזאת שתהיה, שזה הכל דברים שאני נורא שמח שלא נמצאים בהם. טוב, היה ברור ש-Let's Dance הולך להיות בפנים. העיבוד שלו קרה לקראת ובשביל האלבום, אף פעם לא איבדנו אותו להופעה משותפת לפני זה. למרות שזה שיר שתמיד היה ברור
שיהיה כאילו... כי זה פשוט אחד השירים שאני הכי אוהבת בעולם. Let's dance. Put on your red shoes and dance the blues. לא ידענו איך הוא הולך להישמע, אבל זה השתמע באופן מאוד ישיר מהדרך שבה נשארה אותו, שהיא אחת ולא יכולה להיות יותר מזה, וההרכב שדרש עיבוד מסוים, וזה שנתן לנו לעצמנו קצת חופש מבחינת פרשנות הרמונית, בוא נקרא לזה ככה. לקחנו קצת חופש. זה היה ברור די מההתחלה שהסוף שלו הולך להיות קטע אינסטרומנטלי מדהים, שמבחינתי הוא לגמרי מוסיקה לריקודים, כי מוסיקה לריקודים זה לא רק דנס. For fear your grace should fall.